אפשר לעשות הבלתי יאומן. הוכחתם עוד דבר. אתם יודעים, בימים האלה שמדברים על עסקה, ויש כאלה שרוצים עסקה מופקרת, ואני סומך עליך ראש הממשלה, שלא תהיה עסקה מופקרת, ושאנחנו בעזרת השם נלחמים, כמו שאתה תמיד אומר, עד הסוף. נלחמים כדי להכריע. אפשר להחזיר אותם בהקרבה, במסירות, בנחישות. אפשר להחזיר אותם הביתה, תמשיכו כך, ואנחנו בעזרת השם נחזיר אותם הביתה. וננצח את המלחמה הזאת, בזכותכם, בזכות המסירות נפש. תודה.